שלום לכם, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, אנחנו בשידור חי. נמצא איתנו דוקטור מיכאל בן ארי, שלום לך, אני שמח מאוד מאוד שסוב אתה כאן. אני מקווה ככה. אתה מקווה שתשמח גם אתה, זה מה שאתה מתכוון. כן, כן. ולא תתעצבן עליי כמו שהתעצמנת לפני רגע, לזה אתה מתכוון. כן, אני עדיין תוסס. אתה עדיין סוחב את זה איתך. עדיין סוחב, כן. כשתפסתי אותך במדרגות והבאתי אותך פעם, לא התעצבנת, אתה זוכר את זה בטח. טוב, לפני כל דבר אחר, חסות אחת בבקשה. כשראש השב"כ כותב בוויינט, אני נכשלתי כי לא הצלחתי להשיג הרתעה, זה רק מבהיר לנו כמה הוא לא מבין. אי אפשר להרתיע אדם דתי שהוא חושב שאלוהים רוצה שהוא ישמיד את עם ישראל. אין מה להרתיע פה. הסיפור של עזה זה סיפור נורא והיום שעברנו אותו. חלס עזה, חלס, מי הם? תשמעו, אני רוצה לדבר איתכם על מה שראינו זה עתה, החזית היהודית להסברה בינלאומית. תראו, אנחנו חווים כמו כולנו את הקושי העצום של יהודי העולם, וגם של אותם גויים שהם תומכי ישראל, סליחה, והלחץ הגדול של האנטישמיות, גל ענק של האנטישמיות שעשרות שנים לא ידענו כמותו, אולי מאז תום מלחמת העולם השנייה. אנחנו בערוץ, ערוץ טוב, החלטנו להתגייס למשימה של מלחמה באנטישמיות. איך אנחנו עושים זאת? באמצעות דיבוב של המון תוכניות שלנו, ובזאת אנחנו נספק חומרים, מידע, ידע, מחשבות, תובנות ליהודי העולם, וגם לאותם אנשים, גויים שהם לא יהודי העולם, אבל הם אוהבי עם ישראל. מבצע יקר מאוד מאוד, ואנחנו לכן פותחים בגיוס המונים, פנייתנו עליכם, אנא עזרו לנו, אנחנו נודה לכם על כך מאוד, והדרך לתרום לחזית היהודית בהסברה הבינלאומית, באמצעות לחיצה על הנגן, כאן למטה, תתרימו ככל שטובו. אבל, הערה קטנה וחשובה מאוד, כל התרומות בשלמותן קודש למבצע הזה. זהו, זה שלום לך דוקטור מיכאל בן ארי. אני רוצה לחזור איתך אל הטרנספר המפורסם. אחד, אתה יכול להגיד לי איזה מדינה בעולם תסכים לקלוט אותם? אנחנו יודעים הרי את התגובות, קודם כל של מדינות ערב שסביבנו, אבל גם מדינות האסלאם, כפי שציינתי קודם, לא רוצות אותם. אני שוב חוזר אל מה שאמרתי קודם. איפה אתה יודע? בסדר. איפה אתה יודע שהם לא רוצות אותם? אחד. דבר שני, ברגע שאנחנו נאמר שגם אנחנו לא רוצים אותם. רגע, מצרים תרצה אותם? אנחנו יודעים שלא. מצרים מקבלת קודם. מצרים קודם כל רבים מהפליטים הם אזרחי מצרים. אלה שהפליטים אזרחים אל מסרי, המון מהם הם אזרחי מצרים. מצרים היא עיר המחוז שלהם. לשם הם הולכים ללמוד, שם הם הולכים לקבל את המרפאה הטובה. זה בעצם השכונת המחוז שלהם. מצרים היא הבית העורפי. צריך להבין, עזה היא מצרים. זה שדחפו לנו אותה אחרי הסכם אוסלו. הוא היה חכם שלה. דחפו לנו אותה. אגב, הם כולם מבינים שעזה היא המעוז הקדמי של האסלאם, ושל אירופה להשמדת של מדינת ישראל. צריך להבין למה הם השאירו לנו את זה, זו מורסה. אני אומר את זה בחומרי חקירה נגדי. אני אומר, מי היה האוויל שחשב ש-64 קילומטר גבול, מדינה כזאת צרה, שטח כזה צר, זה דבר שיכול להתקיים עם 2 מיליון איש על צווארנו. מי היה האוויל שאמר, אז תהיה סינגפור של המזרח התיכון. מי היה? מי העיר אותו מקברו ואינענה אותו? רימית את העולם, הולכת שולל, הבאת עלינו חורבן, הבאת סון. סינגפור? סינגפור. זה מטען צד, זו פצצה. זה הנאצים מחבירים לעומתם, כשאנחנו שומעים את הידיעות, מחבירים לעומתם. אז זו אווילות שאין כדוגמתה, ואנחנו עדיין חושבים שנוכל להתקיים מחר עם עזה כמות שהיא. זה ככלב שב על קיאו, מי שיעשה את זה עוד פעם, ייזכר כפושע לדורות, ייזכר כפושע לדורות, אם זה נתניהו, ואם זה גלנט, ואם זה גנץ, ואם זה לפיד, או כל אחד אחר, שיקח את המושכות השלטון. שאתה חושב שאין להם פתרון, אין להם מחשבות לגבי יום העתיד. לא, תראה, אני שמעתי את רם בן ברק, שאומר בצורה מפורשת, מה שאני אמרתי, שבוע בדיוק לפני... לפני האירועים. ממש, יש ציוצי לשבוע לפני כן. אני אומר, עזה, אני יכול להקריא לך את זה מהדברים שאני כתבתי. ספר לי, אני מאמין לך. לא, לא, אני אספר לך את זה בעל פה. אני אמרתי שצריך למצוא להם מקומות בעולם. והוא אמר, מה, יש 2 מיליון, נחלק אותם, יש כך וכך מדינות, נחלק
20,000 לכל מדינה. עכשיו לא צריך 20,000, צריך להבין, יש מקומות בעולם שמשוועים לידיים עובדות. קטר משוועת לידיים עובדות, קנדה משוועת לאוכלוסייה. צריך למצוא, צריך... אולי המדינות הללו לא רוצות. מאיפה אתה יודע? אני שואל שהרגע, אתה דוקטור? אני דוקטור. אתה חוקר? אני איש מחקר. אתה איש מחקר. אתה מכיר את הייחוד ואת האיכות בשאלות? אני שואל, מה זה מאיפה אתה יודע? אני לא יודע, אני שואל אותך. אני שואל את המומחה. שאלתי זו. האם נראה לך שהמדינות העולם רוצות היום את היסוד האוכלוסייה הזה? אני אומר את זה ב... למה? מה רע בהם? אתה גזען? ידעתי שתגיד לי את זה. חיכיתי שתגיד לי את זה. חיכיתי. בתור מי שרוצה להיות עד במשפט שלך בעניין הגזענות שמאשימים אותך. תשמע, לא, אינני גזען. תשמע, יש משהו תרבותי, משהו נרכש, ואתה יודע את זה, ולהגיד על אפיון תרבותי כלשהו, זה לא הופך אותי לגזען וגם לא אותך, לצורך העניין, ואני טוען שאתה אינך גזען, אתה יודע את זה. בסדר, תודה רבה. אז עכשיו תענה לי על השאלה. הם לא רוצות את הפלסטינים במדינות האלה. אני אענה לך, אחד מהמרכיבים שהופך את האסלאם לרצחני, זאת ההזדמנות. זה תלוי, זה מונח אסלאם, יש. דבר שהם קוראים לו עידן החולשה. עיד אל הסתדעף. הם תמיד מוכנים למלחמה. יש וואידו, לא מזמן גל בן אברהם, הפנה אותי, יש, והתכוננתם ונערכתם בסמל של האחים המוסלמים, שרואים בין החרבות והקוראן, למטה כתוב, כתובה המילה, והתכוננתם, זה מהסורה השמינית, פסוק 60, תמיד להיות מוכן למלחמה. רגע שתי הזדמנות. אתה יודע את הקוראן בעל פה? לא, אני לא, אני ממש לא, אני גם אין לי ערבית. אוקיי. אבל אני משתמש בתרגומים ואנשים שעוזרים לי. ההערכות שלהם למלחמה היא תמידית, שאלת ההזדמנות. לכן אני אומר, אם נחלק אותם בעולם, החלקם בעולם, ואפיצם, וככה הפוטנציאל של הסיגון, אבל האמת היא כזאת, ההתנגדות של הערבים וההתנגדות של האירופאים תהיה, מה אנחנו נאבד את חוד החנית שלנו להשמדתה של מדינת ישראל, וזה מה שצריך לעמוד לנו בראש, זה המחשבה שלנו. אין לי שום שאלה, הם נהנים מכל מה שקורה פה ומה שאנחנו סוגרים. מי זה הם? אירופה. כל אירופה. אירופה אנטישמית. גרמניה, צרפת, אנגליה, אני לא מדבר כרגע, בלגיה. אני לא מדבר כרגע על, על התגובות הרשמיות, גם חלק מהתגובות הרשמיות אנחנו מגלים, את מקרון וכו'. אבל אתה רואה את ההפגנות העממיות, אתה רואה את האנטישמיות הפורצת בעולם. יהודי נשפח דמו, האנטישמים קופצים משמחה. זה אחד הפרמטרים, אם אתה רוצה למצוא אנטישמי, תראה יהודי מוכה, זה גורם להם שמחה, לכן אגב אני נגד להראות את הסרט הזוועות בעולם, רק לנו לעצמנו, וגם זה במינון, ולהגיד לעולם אנחנו חפצי חיים, אנחנו בריונים, אנחנו אכזרים, לא כדאי להתעסק איתנו, רק ככה יאהבו אותנו. טוב, אני ברשותך אחזור אותך גם לעניין הזה של האנטישמיות במבא שלך, הוא מאוד מעניין, אני רוצה לנעול את העניין של הטרנספר. אמרת, אוקיי, בוא ניקח רם בן ברק, אני לא שמעתי אותה, אבל... אמר, אני חייב להגיד לך, הוא אמר, אני לא כמו הקיצוניים, אני לא אומר בכוח, גם אני לא אמרתי בכוח, אני כתבתי תוכנית, עלייה ובנייה, גירה ושלום. תגיד לי איך, זו השאלה, תגיד לי איך, פרקטית, רגע, מיכאל, לפעמים לשאול. אני אענה. אני בטוח, בזה אין לי ספק, רק אני לא בטוח שאתה רוצה גם שאלות באמצע. תשמע. אני מקשיב. נגיד כן לטרנספר, מילה טרנספר, אתה יודע, הרי היא טעונה מאוד, בסדר, נגיד כן לטרנספר. אתה צריך לשאול פרקטית, רגע מה, טרנספר זה בכוח, נכון? זה בהנחה שהם לא ירצו, אחרת זה לא טרנספר, אחרת אתה מציע להם הצעות. אני עדיין מחפש את המדינות שתאמרנה כן. ואתה לא ענית על זה. אני אענה לך, אני אענה לך. מי המדינה שתגיד כן? אני אענה לך, אתה יוצא מכל מיני הנחות יסוד, שזה חייב להיות ב... תפוק את ההנחות יסוד שלי, אין בעיה. זה חייב להיות בכוח. זה יכול להיות גם כן בצורה כזאת של כבר לא כדאי לו להישאר. כמו לדוגמה, אתה מחריב את ביתם, את הבתים שלהם. אחד הדברים שמזעזע אותי, זה שהשאירו להם את הפרדסים. משאירים את הפרדסים, הם חוזרים. בזמנו, הפלמ"ח וההגנה, דאגו להשמיד שלא יהיה להם לאן לחזור. זה לא, אני המצאתי את זה. זה המציאו במלחמת השחרור. שלא יהיה להם לאן לחזור. באיזשהו שלב הפסיקו את זה, כדי ליישב את העולים החדשים שברחו ממדינות ערב, להכניס אותם לבתים של הערבים. אז זה היה הפתרון, נגיד, זה גם מאוד לגיטימי. אנחנו גורשנו ממצרים, גורשנו מאלג'יריה, אנחנו נלך שם. עכשיו אני אומר, ברגע שלא יהיה להם איפה לגור, העולם יצטרך למצוא פתרון לבעיית העקורים, מבית חנון, מסג'עיה, ממחנה שתי, מכל, יצטרכו למצוא להם פתרון, ואנחנו נבקש מן העולם ללכת לקראת זה מקומות עבודה. יש,
אבל אני אומר שוב, זה לא עומד בכלל על השולחן. אגב, אני חייב להקריא לך, אני מצאתי את זה. מצאתי את הדברים שכותב, שאני כותב, אני כותב ככה לעזה, זה אני כותב, שים לב, ב-28 לתשיעי, שתשעה ימים לפני כן. אין שום אפשרות להתקיים באופן עצמאי. זו פצצת זמן. הפתרון הוא אחד ויחיד, עידוד הגירה, פתיחת שערי עזה, תמריצים כספיים, הכשרה תעסוקתית, והכוונה למקומות בעולם, בהם יש צריך בעובדים. 250,000 עזבו את עזה בשנים האחרונות, זו עובדה. זה נתון שהתפרסם. שינוי בחשיבה יחסוך כאן הרבה דם, שכול ועוני. זה התפרסם ב-28.9.23 בשעה 17:40. הוא אומר 9 ימים קודם. אני אומר שינוי בחשיבה, שינוי בחשיבה אל עזר. שינוי בחשיבה. זה הצ'אנס היחיד שלנו. להישאר מקובעים. אין מה לעשות עם עזה. אף אחד לא יוצא אותם. אנחנו מגישים את הצוואר. הפעם לא רק של עוטף עזה, של מדינת ישראל. כי צריך להבין, מה שקרה בשביל אוקטובר, זה לא האירוע עצמו, זה האתוס. יהודים, אפשר לשחוט אותם, אפשר לשרוף את התינוקות שלהם, אפשר להשמיד להם יישובים. בואו נחכה את הגיבורים מעזה. אנחנו צריכים להראות מה קרה לגיבורים מעזה, להוציא את החשק לכל מי שחושב על זה באום אל-פחם, כל מי שחושב על זה בקלקיליה, כל מי שחושב על זה בחיזבאללה. לא כדאי לכם להתחיל איתנו. אנחנו מטורפים, אנחנו נעשה לכם נקבה. אנחנו... אני מזמן חושב, שהצעתך זו, בוא נהיה משוגעים, זה היה צריך להיות לחם חוקנו כבר הרבה מאוד זמן, ונדמה לי שבעבר קצת היינו משוגעים ואיבדנו את המשוגעות. את אותו דבר שאותו פרופסור יחזקאל דרור קרא מדינות משוגעות או מטורפות, מטורפות הוא קרא לזה, ובמבוא לספר הוא אומר, אף אחד לא מטורף ומשוגע באמת, אבל מסתכלים עליו כאחד שמסוגל להתנהג במשוגעות, וזה העניין. זה ההיגיון, זה הלוגיקה. אמרת את התשובה. אמרת את התשובה, צריך להבין. אני לזה מסכים לגמרי. אמרת את התשובה, אתה מבין, כשבא מי שהיה אלוף גיא צור, אלוף גיא צור, היה אלוף, היה איש חדש. מספיק ניצחנו, שבא מי שהיה רמטכ"ל אייזנקוט ואומר, אנחנו לא מקבלים את הסיסמה הבא להורגך השכם להורגו. זה קשל. הוא גם מאלה שכידוע הקטינו את הצבא לממדיו. צבא קטן וחכם, אהוד ברק. לא, זה אהוד ברק. אבל אייזנקוט הוא מהמיישמים הגדולים של הרעיון המעמיק. ולפני שאנחנו ניפרד, רק עוד דבר קטן אחד. אנחנו כאן החלטנו להיענות לאתגר הגדול, אחד האתגרים הגדולים שצמחו בחודש האחרון מאתגרי התקופה הקשים, שעומדים בפני העם היהודי כולו. לא רק בפנינו כאן היהודים הישראלים, אלא בפני העם היהודי בעולם כולו, והוא שנאת ישראל הגדולה, האנטישמיות. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו החלטנו לקחת תוכניות רבות, לדבב אותם, כלומר, להוסיף להם קריינות שמתרגמת את הנאמר בהם, ובכך להביא ליהודי העולם כולו, בשפות שונות, וגם כן לאוהבי ישראל שאינם יהודים, הגויים, לספק להם חומרים שיתנו להם מענה, ידע, מחשבות, ניסיונות לפתרונות של הבעיות השונות שבהם אנחנו נתונים, ובכך לתרום לחזית היהודית בהסברה הבינלאומית. זהו זה. זה מבצע יקר מאוד. אנחנו לכן פונים עליכם בבקשה של עזרו לנו. עזרו לנו להרים את זה באוויר. אנחנו פותחים בהתרמה המונית. כל אגורה שתיכנס כתרומה שלכם במלואה תלך לתועלת החזית היהודית בהסברה הבינלאומית. ואנחנו נודה לכם על כך מאוד. תודה רבה לכם. שלום ולהתראות.